זה כבר כל הנושא של מה עושים מטופלים שהם לקראת סוף החיים שמקבלים נוגדי קרישה. כן, זה... ויש לנו הם, חולים שמקבלים קלקסן, כי הם כבר bed-ridden הרבה מאוד זמן, או כי הם עשו אירוע של dvt או pe. יש לנו מטופלים שמקבלים את הדורות החדשים של הנוהקס או דוהקס, את האלקוויסט וכולי, ויש אנשים שסתם מקבלים אספירין או פלאביקס כבר תקופה ארוכה כי יש להם מחלות רקע שהם קיבלו. ואז עולה השאלה, מה עושים בעצם בסיטואציה ‫בסיטואציה של שלקראת סוף חיים? שוב, דווקא לאחרונה התפרסמה עבודה בנושא של, של קלקסן ספציפית ובדקו, אבל אני חושב שאפשר להשליך עם זה פחות או יותר לכל עולם התוכן הזה ‫של, של טיפול בנוגדי קרישה או נוגדי קרישיות יתר, או נוגדי תסיות, כי בסופו של דבר הלוגיקה הוא אותה לוגיקה, כלומר שם הזאת, סיטואציה יותר קיצונית, לקחו אנשים שיש להם כבר DVT, או יש להם P.E. אפילו, ואמרו שאפילו באוכלוסייה הזאת הם לא מרוויחים יותר אם ממשיכים את הטיפול לקראת סוף החיים שלהם. כלומר, הסבירות שהם ימותו בזמן, כלומר יאריכו את חייהם או בוודאי ישפרו את איכות חייהם, היא לא בעצם משמעותית. כי א', אנחנו עדיין דוקרים, ‫זו תמיד סיטואציה לא נעימה. וצריך לזכור שבאותה מידה ‫שלמטופלים האלה יש סיכון גבוה לקרישיות, הם גם בסיכון מאוד משמעותי לדימום יתר, בעיקר ממערכת העיכול. ובמשקולות האלה, שאנחנו כל הזמן שוקמים אותם ברפואה פוליטיבית, כל הזמן, צריך לשקף למטופל משפחתו, זה נכון שיש פה סיכון יתר לקרישיות, ונכון שתאורטית יכול להיות פה ‫תסכיף ריאתי ואולי תסכיף מוחי ‫ואולי התקף לב. יחד עם זאת, יש פה גם סיכון מוגבר לדימום. ועם כל הכבוד, רוב המשפחות הגיבורות ביותר שיכולות לעמוד בהרבה אירועים, ‫בלהיות באירוע של אקסנגוינציה, של דימום משמעותי עם מערכת העיכול, זה סיטואציה איומה להיות בו. ובאמת, בשיקוף של הדבר הזה, רוב המשפחות בוחרות להגיד, בסדר גמור, לא נמשיך את הטיפול הזה, כי זה גם מוותרים על הדקירה, ‫מוותרים על זה, זה עוד תרופה פחות שיורדת וכולי, וזו סיטואציה שהיא... מתאימה ליותר בבחירה.